כשזה מגיע למכשירי שמיעה, אין דבר כזה פתרון אחד שמתאים לכולם. כל אחד מאיתנו חי בסביבה אחרת עם צרכים שונים. לא משנה אם אתם נמצאים במקומות רועשים, יותר או פחות, מכשירי השמיעה המתקדמים שלנו מסננים בשבילכם רעשים ברמה הגבוהה ביותר שיש היום. אם אתם מדברים הרבה בטלפון, יש לנו מכשירים שמעבירים את השיחות ישירות לאוזן. אם חשובים לכם המראה האסתטי והדיסקרטיות, יש לנו מכשירים זעירים כמעט בלתי נראים. לא משנה איך נראה היום שלכם, אנחנו נתאים עבורכם את המכשיר המושלם. המעבדה שלנו בסאונד מכשירי שמיעה מתאימה את מכשירי השמיעה כדי שיתאימו באופן אופטימלי לצרכים של כל מטופל ומטופל. והכי חשוב, שאתם אפילו לא צריכים לצאת מהבית. אנחנו מגיעים עד אליכם לביקורי בית ללא התחייבות לאורך כל התהליך. לחצו על הלינק וקבלו התאמה אישית, כי כששומעים טוב, החיים פשוט טובים יותר.